שולם, קוראים לי ברוך יונגרייז, ולמדתי אצל הרב קין, ברוך השם, לפני 8 שנים. עכשיו, מה החלטתי ללמוד אצל הרב קין? בכלל, למה החלטתי ללמוד מילה? כי ברוך השם אני מועל בן מועל, אבא שלי כבר מועל 30 ומשהו שנה, אז מאז שאני ילד קטן, אני מסתכל על אבא שלי, אני מסתכל עליו כזה גבוה, הוא המועל, בעזרת השם כשאני אהיה גדול, אני אהיה אותו דבר. אז דבר ראשון אחרי החתונה שלי, הלכתי ללמוד מילה. וברוך השם, לקח לי כמה שנים, אבל אני זכיתי ברוך השם לבנות בהתחלה. עכשיו, ממש רק עכשיו, לפני כמעט שנה, עשיתי ברית ראשון לבן, אחרי 3 בנות, אבל לפני זה כבר זכיתי למול מאות יהודים. ברוך השם, מאות יהודים. עכשיו, אני אגיד ככה, ברוך השם לקח לי, מאז שלמדתי ועד שהיה לי הברית הראשון, לקח לי 2 כי רגיל, על פי רוב האנשים נכנסים לברית ראשון שלהם זה בבן שלהם, אבל ברוך השם, כמו שאמרתי לפני זה, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי בבנות בהתחלה, תתחיל לסמן יופי לבונם, זה הגיע אחרי 3 סימנים, אבל ברוך השם זכיתי שלגיש שלי שהתחתן אחריי, נולד אחרי 2 בן, וברוך השם אצלו כבר עשיתי 3 בריתות, יש לי כאלה שכבר לקחו אותי 4 פעמים, ברוך השם. כהיום ברוך השם יש לי אפילו חסידות מאוד גדולה, שאני שם כמעט המועל הבלעדי. יש עוד מועל ותיק שם, אבל כהיום אני שם, זה הולך לי ברוך השם היום, כל שבוע אחד, יש שבועות שזה 2-3 גם. הכלים שקיבלתי מהרב קין, זה אי אפשר להגדיר את זה, אין מילים להגדיר את זה. אני חשבתי בהתחלה כשהלכתי ללמוד מילה, שאלתי את אבא שלי, הוא מועל, איפה ללכת? הוא אמר לי, תחפש שם בבני ברק מועל גדול, לך תלמד אצלו. הגעתי למועל הזה שלמדתי אצלו, ואמרתי לו, אני רוצה ללוות אותך לראות בריתות. אז הוא אמר לי, מועל מאוד גדול, הוא אמר לי, דבר ראשון, אני מבקש ממך, לך לרב קין. וכבר שמעתי את זה כמה פעמים ממנו, שהוא שולח תלמידים, דבר ראשון, לך לרב קין. למה? אל תבוא ללוות אותי עם הארץ בדברים האלה. כשאתה מגיע אליי, תדע מה אתה צריך לעשות, ואז אתה יכול ללכת ללוות, לראות, להבין ואיך. אם לא, אחד מגיע ללוות מועל, הוא מתחיל לשאול אותו מה חתכת, איך חתכת, לא, תדע מה אתה עושה, ואז אתה יכול להתחיל ללוות. עכשיו, את הרב קין לבד לא יכולתי ללוות, הוא גר בבית שמש ואני גר בבני ברק. אבל אני למדתי את הקורס הזה, יצאתי עם כלים, עכשיו זה תיק כלים, אבל לא הכלים האלה אני מדבר, זה גם יצאתי ממנו, אבל יצאתי עם תיק כלים שאני אומר, ברוך השם, המועל הזה שליווה אותי לבריתות, הרב קין, כשהיה הברית הראשון שעשיתי, הוא לא יכול ללוות אותי, אז ביקשתי מהמועל הזה שליוויתי אותו, שהוא יבוא ללוות אותי לברית הראשון, הוא ליווה אותי, ואחרי זה כשהיה לי עוד ברית, ביקשתי ממנו גם להגיע ללוות אותי. הוא אומר לי, בורך, אתה ילד גדול, אתה עושה את זה טוב, אתה לא צריך אותי. ואני יכול להגיד שברוך השם זה רק בזכותו ובגללו. שזה אומר שקיבלתי את זה כל כך מדויק. עשינו את הבובות. מתחילים עם בובות וחותכים כל פעם, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. הוא לא נותן לך להרפות עד שאין לך את זה בידיים לגמרי. וכמובן אחרי זה עשיתי כמה גויים. וגם, הוא לא לוקח אותך לגוי עד שהוא לא יודע ועד שהוא לא רואה שיש לך את זה בידיים. ואז כשיש לך את זה בידיים, אתה הולך איתו לגוי. וזה גם משהו שחייבים לעשות, וזה פשוט, היינו ידועים מבובה לתינוק אמיתי. וכמובן למה שמישהו ייתן לך את התינוק שלו, ולמה שתצייר סתם תינוק יהודי, אם יש אפשרות לעשות את זה על משהו אחר. כמובן, זה לא לצייר סתם כך, כי הרב קין לא לוקח אותך לגוי לפני שהוא מבין שיש לך את זה באמת בידיים. עכשיו, אני גם יכול להגיד, אני מכיר מישהו מקרוב, שהוא למד לאחרונה מילה אצל מקום אחר, כמובן שאני לא הולך להגיד מקומות ושמות, הוא לוקח רק קצת כסף, 1,000 שקל. יש כאלה אחרים ששואלים למה זה עולה כל כך יקר ולמה זה ככה וככה. הוא לוקח רק 1,000 שקל. הקרוב שלי שלמד אצלו גם לא עשה בובות. הוא לא נותן לחתוך בובות, רק בשיעור האחרון
הוא נותן לך בובה על פעם אחת לחתוך. ואחרי זה כשזה הגיע הוא שאל אותו אם יש לו גויים לחתוך, אם יש לו משהו גויים לעשות ניסיון, אז הוא מתחיל עם עניינים שיש עניין מאוד גדול לא לעשות גויים. גם אני כשאין לי דרך להגיע למשהו אני יכול למצוא בזה עניינים. יכול להיות באמת שיש כאלה עניינים, באמת יש כאלה שסוברים ככה, אבל כמובן כשמסתכלים בכל הפוסקים, גם של הדורות הקודמים וגם של הדורות של היום, כולם אומרים שאם זה יעזור לך להוריד צער של יהודי, כמובן שזה יותר כדאי להתחיל אצלם, ואחרי זה כשאתה מגיע לברית של יהודי, שכמובן זה טקס שלם ויש פחד קהל ויש כל הדברים האלה, אם אתה לא מגיע מוכן, שתינוק בוכה, כשאתה למשל אחד שלמד על בובות, והוא כבר יודע 100%, קודם כל זה לא אותו סוג, או זה לא אותו סוג, אתה חותך, פתאום מתחיל לצאת דם, אתה חותך, יש תינוק שמתחיל לבכות, יש תינוק שזז, הרגליים שלו, זה לא אותו דבר של בובות, אבל כמובן הבובה מכין אותך לזה, ואז אתה מגיע לתינוק אמיתי ואתה יודע מה לעשות, אבל תחשוב על אותו דבר, פעם ראשונה אתה מגיע, ויש גם דם, גם תינוק בוכה, חוץ מזה קהל שכבר עומד, וכבר הכריזו את הסנדק, וכבר הכריזו את מאבדים את העשתונות, מאבדים את כל הסיפור. אז אחד שלמד את זה עד הסוף, כמובן שילך להמשיך לעשות גויים, אם הוא מרגיש ב1, 2, 3 שהוא מוכן, הוא יכול להמשיך הלאה כמובן. אם הוא צריך עוד, כמובן שכמה שיותר, זה יותר מכניס אותו לעניין, הוא מגיע יותר מוכן. אז ברוך השם אני יכול להגיד שהכלים שקיבלתי, כמו שאמרתי, לא רק הכלים למעשה, לא רק הכלים הגשמי, הכלים הרוחניים, הכלים המוכנים, איך לגשת לברית ומה לגשת לברית. וכמובן שכל מה שהוא מלמד, הרפואי, הכל, הוא מלמד אותך מה אתה הולך לעשות ואיך לגשת לזה. שזה לא סתם אתה מגיע עכשיו למשהו, אתה מגיע פה למשהו שזה קודם כל רוחני, זה משהו מאוד גדול ומאוד קדוש, וגם שתדע שאתה מחזיק פה תינוק שבשנייה אתה יכול להרוס לו את החיים או לתקן לו את כל החיים. אם אתה לא הולך להגיע כמו שצריך ולא לעשות את זה בשיא הרצינות, אתה יכול להרוס לו את החיים. עכשיו אחד שלא מבין, אוקיי, אז חתכתי, אז עשיתי, הוא מראה לך קודם כל בדיוק מה אתה עושה ואיך אתה עושה ולמה אתה עושה, מה חלילה אפשר להרוס, ממה צריך להיזהר. ואם אתה רואה שזה ככה, אל תעשה את זה לבד, תבקש עזרה. גם צריך לדעת, כמובן, לא להיבהל. היה לי לאחרונה ברית, ברוך השם אני עושה הרבה בריתות, ברוך השם יש לי שם מאוד טוב, מי שלקח אותי, ברוך השם לקח אותי כבר, כשיש לו עוד אחד, זה כמובן שהוא לוקח אותי עוד פעם. והגעתי לברית אחד, וראיתי שם, היה לי שם איזו שאלה, משהו מאוד, זה היה משהו מאוד, משהו שלא יכלו לראות לפני זה. כולם כבר היו מוכנים, הסנדק, התינוק, אבי הבן כולם, אמרתי להם, תשמעו, אני לא רוצה לקחת סיכון, התקשרתי למועל פה בבני ברק, ביקשנו ממני, תעשה לי טובה, אני צריך הרגע, כולם מוכנים, אני צריך שתבוא, ברוך השם, היה לו פנאי, הוא היה ריק אז, והוא הגיע לעזור לי. החלק הזה שלא להתבייש, ולא יש מועל אחר שאומר, בסדר, אז אני אעשה, ואני, לא, אין כזה דבר, אני אעשה. מדובר פה בשאלה של פיקח נפש. אם אתה עושה משהו שאתה לא צריך, אתה יכול להרוג פה תינוק. יותר כדאי לי הבושות של רגע להגיד, אני לא יודע, וברוך השם, זה לא בושות, כי ברגע שהם יודעים, רואים עליך מה אתה עושה ואיך אתה עושה, הם רואים עליך שאתה מבין עניין, אף אחד לא מסתכל על זה בבושות, הפוך, מסתכלים עליך כמו גיבור, שאתה מוכן להודות, כן, אני צריך פה עזרה ואני צריך לבקש, ובעזרת השם, שכך ימשיך הלאה, ואז הם לוקחים אותך עוד פעם, כי הם רואים שאתה מועל רציני. אז ברוך השם אני יכול להגיד שכל הכלים האלה, גם של ההלכות, וגם של הרצינות, וגם איך לעשות את זה מהר וטוב, ואיך להעמיד, והרבה פעמים כל הזמן יש לו את הזמן בטלפון, כשאני צריך לפעמים יש לי שאלות על צהבת, או על דברים אחרים, מתקשרים אליו, יש לו את הזמן להגיד, ללוות, מה שצריך ואיך שצריך, ולפעמים גם אם הייתי צריך לבדוק תינוק בבית שמש, אני גר בבני ברק, גם עשה לי את זה, זה שירות שכל המהלם עושים, אבל לפעמים יש מהלם שאומרים אני לא יכול, לא, ברוך השם יש לו את הזמן לכל התלמידים שלו, הוא שמח בכל התלמידים שלו שגדלים ושעושים. עכשיו אני גם רוצה, דיברנו על הכלים הרוחניים, על הכלים
עכשיו אני רוצה גם, אני יכול להראות, זה הכלים שלי למעשה, ברוך השם, תיק מוכן, יפה. אנשים רואים את התיק הזה, זה גם מסודר. קיבלתי את זה כמובן מאבא שלי, כי אני רואה את התיק של אבא שלי שזה כל כך מסודר, אבל הסדר הזה לא ככה, יש לו סוג תיק אחר לרב קין, אבל מסודר. זה שאתה תסדר את התיק שלך ותגיע מוכן, למדתי גם ממנו. שזה גם משהו שזה מאוד מוסיף. אנשים רואים, אתה מגיע, יש מעלם שמגיעים, כל התיק שלהם מלוכלך, כל התיק שלהם שפוך היין ושפוך הזה, ואז הוא צריך להתחיל להוציא, ואיפה שמתי את זה, ואיפה שמתי את זה, בתיק הזה, או בתיק, הוא לא מוצא והוא לא יודע, זה עושה רושם מאוד לא טוב. הוא מביא לך סוג תיק, זה גם תיק יותר קטן, מה שהוא מסתובב, אבל הוא מראה לכם, תסדרו את זה, זה פה, זה פה, זה פה, זה, אתה מגיע לברית, אתה יודע בדיוק מה אתה צריך להוציא ואיך להוציא, תסדר את זה שזה יהיה יפה על השולחן, שהכל יהיה מוכן, ושזה יהיה נקי כמובן, וסטריליזציה, כל הדברים האלה, לשמור על הניקיון ולשמור על הבריאות, כי מדובר פה כמובן, בניתוח לכל דבר, ניתוח קדוש, אבל בניתוח לכל דבר, וצריך לגשת לזה גם, בשיא הרצינות, שלא יהיה זיום ושלא יהיה בעיות. כל הדברים האלה למדתי ממני, שהשם יעזור, שימשיך להעמיד הרבה תלמידים, מי שרוצה באמת ללמוד, ולצאת כמובן, לפעמים, זה יכול לקחת שנה, שנתיים, אחרי שלמדת, אבל אם מיד אחרי הקורס אתה קונה כלים, ואתה יודע בעצמך, אני מוהל, זה אומר, למדתי על הבובות, למדתי על תינוקות גויים, למדתי, עשיתי, אני יודע, אני מוהל, בעזרת השם הוא ייכנס לזה. שהשם יעזור לו, שהוא ימשיך ללמד הרבה תלמידים, ושלא יצא מכשול מתחת ידו, ומתחת כל התלמידיו לעולם, אבל כמובן, כמו שאמרתי, מי שרוצה באמת ללמוד, אל תסתכל עכשיו על הכסף. יש כאלה שאומרים, הוא רוצה לעשות קיצור דרך, אבל יש הרבה פעמים, אם אתה לא מכיר את הדרך, אתה עושה קיצור, בסוף אתה רואה שזה רק העריך לך את הדרך. אתה רוצה פה להרוויח קצת כסף, תרוויח את זה פה, אבל תפסיד את זה במקום אחר, כי לא למדתי את זה נכון, ולא קיבלת את הכלים הנכונים. אתה רוצה ללמוד משהו אמיתי, אין אף רופא שיגיד, אני רוצה ללמוד עכשיו תואר לרופא, אז אולי אני אחפש את המקום היותר זול. לא, הולכים להכי יקר, להכי טוב, ושם אתה יודע, אתה מקבל הכלים הכי טובים. תחפש את הכי טוב אני יכול להגיד, זה הרב קין. אז כל מי ששומע על ההמלצתי, אני ממליץ על זה, ללכת על זה, ובעזרת השם, בחפץ השם, בידכם יצליח.